אני אוהב בארץ ישראל? את המתיקות. אוהב את הארץ, אוהב את האנשים. את ירושלים, את הכותל. את האנשים, את המדינה, את האכפתיות שלהם. את המשמעות של ארץ ישראל. את הכיף, את האוכל, את החום. ברוך השם לא היה לי כלום. הגעתי לפה, יש לי הכל. זה הארץ הכי יפה שיש. I've always wanted to live here and I'm really happy I'm here. אין לי עוד ארץ אחרת. אני אוהבת את השמחה ואת התחושה שלה ביחד. אתה מרגיש שכולם אחים שלך. אנחנו מוכנים להילחם בשביל ישראל בכל מלחמה שצריך. נתתי 28 שנים בצבא קבע. כל דבר שיבקשו ממני לתת לארץ שלנו, כל מה שאני יכולה. אפשר לעשות כל דבר שאפשרי למען עם ישראל וגם ארץ ישראל. אני נותנת עכשיו כמה שאני יכולה. לחיות כאן, להתחתן פה, ללדת כאן ילדים. להקים פה משפחה. הכל. כל דבר שאפשר. הכל הייתי עושה בשבילה. I would give anything in the world.